מערכות מידע של ארגונים במגזר הפינטק מפיקות הרבה נתונים. מדובר על אלפי טרנזקציות בשנייה. חלק מהשאלות שמעסיקות את מקבלי ההחלטות נוגעות באיך ניתן לשפר את ההכנסות מהשירותים והמוצרים שלהם. איך הם יכולים לצמצם את שורת ההוצאה ללא פגיעה באיכות. ומהן הדרכים הטובות לניהול וניטור סיכונים. בצד מערכות מידע נדרש להבין איך אותן מערכות בארגון יסייעו לתהליך קבלת ההחלטות ולהפקת תובנות משמעותיות. איך מנגישים ומאפשרים לכל העובדים בארגון להשפיע ולשפר תהליכים. במילים אחרות, איך מייצרים תהליך קבלת החלטות מונחי נתונים? אנחנו יודעים לשלב את שירותי Azure Data Factory, Event Hub ו-Data Lake באופן שיתמוך בתהליך הזרמת ושמירת המידע במערכות התפעול ללא הגבלת נפח. וזה לא באמת משנה אם המערכות ממוקמות ב-On-Premises, באז'ור או בכל ענן אחר. Azure Synapse Analytics יפגיש את עולמות הביג דאטה ועולמות מחסני הנתונים בפלטפורמה אחת שתאפשר תשאול של קבצי ענק וטבלאות לטובת תהליך הפקת תובנות. לוחות המכוונים ודוחות של שירות Power BI יציגו את התובנות למקבלי ההחלטות, בין אם עובדים בלפטופ או בסלולר, בצורה מאובטחת. בכדי להיות ארגון מונחה דאטה ופחות להיות מונע מתחושות בטן, על הארגון לבצע שני תהליכים מרכזיים. האחד, הנגשת הנתונים לכלל צרכני המידע בארגון, ובמקביל, היכולת לתחקר ולאבד נתונים ממקורות מידע רבים, לאחד ולהוציא מהם תובנות. פלטפורמת הדאטה של מייקרוסופט כוללת מספר שירותים. אחד השירותים הינו שירות חדש שהוכרז בכנס בילד האחרון, Azure Purview. Purview הינו שירות המציג את כל נכסי הדאטה בארגון, בין אם הם באונפרם, באז'ור או בעננים אחרים, מקטלג אותם באופן אוטומטי, ממפה ומנגיש לכלל צרכני המידע בארגון. השירות מאפשר לבנות מילון מונחים ארגוני, היוצר שפה ארגונית אחידה ומציג באופן פשוט את הקשרים וזרימת הנתונים בין מקורות הנתונים, סביבות SAP, דוחות Power BI ועוד. החלק השני הינו שירות Synapse Analytics, אחד השירותים החדשניים והמסקרנים שהכרזנו עליו בשנים האחרונות. Synapse מאחד שני סיילואים עיקריים בארגוני אנטרפרייז. האחד, Data Warehouse, Traditional BI, מידע רלציוני. והשני, Data Lake, מאגר נתונים רב שאינו בהכרח רלציוני הנאסף ממגוון מערכות בארגון. הכל לכדי סביבת עבודה אחת, קולוברטיבית, המאחדת ומנגישה את כלל המידע המתואר לכלל אנשי הדאטה בארגון, דוגמת אנליסטים, דאטה סיינסים, צוות ה-BI, דאטה אנג'ינירס וכו'. כידוע, בארגון לכל צוות יש את המשימות שלו, כלי הפיתוח שלו והשפות איתן הוא מפתח, בזמן שפרויקט דאטה כולל פיתוח ממספר רב של צוותי עבודה ממקורות נתונים שונים. Azure Synapse Analytics הינה פלטפורמה מנוהלת המספקת תמיכה בשלל שפות פיתוח ומחברת את כלל תהליכי הפיתוח לכדי פייפליין אחד המספק מענה לצרכים העסקיים הדינמיים בארגון.